קלצ'ר באז, שלום. My name is יוכי ברנדס. I was born in חיפה. I live in כפר סבא. I am reading for my book, הפרדס של עקיבא. אליעזר נותר בשדה לבדו. איתני הטבע חזקים, אך שום כוח בעולם לא יכפה עליו לשוב אל ביתו בצהרי היום, ולהאריך את השהייה עם האישה הזרה הקרויה אשתו. לא רוח, לא גשם, לא ברד ולא שרב. מוטב לו להישאר תחת השמש הקופחת, מאשר למלא את חובתו כחתם. לפתע צץ מולו אדם לא מוכר, שהגיח בבת אחת מתוך השמש המסמת, ונעמד לפני המחרשה. אליעזר המבועל הצליח לבלום את השור ממש ברגע האחרון. פניו שהיו אדומות בלב אחי מחמת החום, בערו כעת גם מזעם. מה אתה עושה? הוא צרח. בגללך השור שלי עלול להישפט כשור נגח. אם אתה רוצה למות, תבחר לך דרך אחרת. אני לא רוצה לאבד את בהמת העבודה הכי טובה שלנו. אז הרבית בו רגע ממושך. חיוך דק העיר את פניו היגעות. אתה בנה של יהודית, גם גדל גוף וגם חמזק, בדיוק כמוה. השמש סימרה את עיניו של אליעזר, ולא אפשרה לו לראות את בן שיחו הבלתי קרוא. אתה מכיר את אמא שלי? היא אחותי. אליעזר עמד נטוע במקומו. מכת חום פגע בו. זה מה שקורה כשנשארים לעבוד ביום הכי לוהט בשנה. הוא עקף את המחרשה, ובחן את הזר מקרוב. מבט אחד הספיק לו. אמנם אחיה של אמו גרים עם משפחותיהם בטרסוס הרחוקה, אך לפני כמה שנים ראה אותם כשבאו לחוג בארץ את חג הפסח. האיש הרזה וקטן הקומה הזה, בעל כפות הרגליים העקומות והפנים הכאורות, אינו דוד שלו. מה שמך? שאול. לא ציינת את שמו של אביך, אינך יודע איך קראו לסבא שלי, אתה מתחזה. קראו לו שמואל, לא ציינתי את שמו כי אצלנו לא קוראים לאדם בשם האב, כולנו בני אלוהים. מי זה אצלנו? הוא התעלם מהשאלה. אמא שלך אף פעם לא הזכירה אותי? אין מה להזכיר, אתה לא אחיה. מכנים אותי שאול התרסי. שמעת עליי? שמעתי על שאול התרסי אחד, הנצרני המפורסם שהתייאש מעם ישראל ומנסה לשכנע את הגויים במשיכיותו של ישוע. לא שמעתי על עוד שאול התרסי. הזר אחז בכף ידו של אליעזר, מגע אצבעותיו הירח והדין ועמד בניגוד מפתיע לפניו הגסות. לא התייאשתי מעם ישראל. ישוע הוא המשיח של הגויים, זו הייתה מטרת בואו מלכתחילה. הנביא ישעיהו הגדיר אותה במילים מפורשות, ונתתיך לאור גויים להיות ישועתי עד קצה ארץ. למעלה מ-20 שנה אני מפיץ את בשורתו של ישוע המשיח בין הגויים. זה יהודי, לכך נוצרתי. אליעזר, צנח חלום תרדמה על האדמה הלוהטת. שאול קרא לצידו והמיך את קולו ללחישה. חייליו של הכהן הגדול רודפים אחריי. תן לי מחסה, בבקשה תן לי מחסה, רק לכמה שעות, עד שיהיה בטוח שהם כבר לא בעקבותיי.